טל פלורנטין, מי שלא מכיר את השם, אני מניח שהרוב מכירים כבר, אחד מהמומחים, איפה הוא בכלל? שם, הנה, אחד מהמומחים בארץ לחוויית משתמש, היחיד שכתב ספר בעברית על חוויית משתמש, נכון? אני אפילו ראיתי את הספר פה, אז נהדר, מי שאוהב בעברית וכולי, ואפילו פתחתי את הספר, דפדפתי, ראיתי את החלון הזה של מיקרוסופט שרואים waiting, waiting, והבר כזה לא זז. אמרתי, איזה יופי שיש לי Mac, הבר שלא זז. אז אמרתי, או, כן, מישהו שצריך לקרוא את הספר אולי. וטל מרצה, הוא מלמד, והוא גם כמובן נותן שירות של ייעוץ וכו'. וזהו, את שאר האינטרו אני אתן לטל, טל, קדימה. ערב טוב לכל מי שהגיע, תודה שבאתם, כיף להתארח פה ברדיו, במקום המגניב הזה ובמיטאפ. אני טל, מניח שחלקכם, אני יודע בוודאות שחלקכם מכירים אותי, אני מניח שחלקכם פחות. בדרך כלל הקהל שאני מדבר עליו הוא קהל יוזר אקספיריינסי הארדקור מאוד, שזה עיקר עיסוקו, והפעם הקהל הוא תחת קונטקסט של מרקטינג, ואני אנסה לדבר אליכם בגובה העיניים מהמקום הזה של מרקטינג דווקא ולא מהמקום של יוזר אקספיריינס, ובזה אני חורג ממנהגי. אז אני אספר לכם בקצרה על מה שאני עושה. בעיקרון אני עוסק בשלושה תחומים עיקריים שכולם תחת הכובע הפורמלי של המונח יוזר אקספיריינס, שעוד מעט נדבר עליו ונבין מה הקשר שלו למרקטינג. דבר אחד שאני עושה זה מתכנן ממשקי משתמש מוצלחים לארגונים מוצלחים, עוד דואג שהארגונים יצליחו בזכות ממשקי המשתמש האלה. דבר שני שאני עושה זה מלמד חוויית משתמש, ככה יכולים לראות שיעור לדוגמה בשקף. מי שמסיים בהצלחה, אתם יכולים לראות שזה לא טריוויאלי, את מסלול ההסמכה שלנו מקבל את הטאג שאתם יכולים לראות ויודע להוביל פרויקטים בתעשייה בתחום הזה. והכובע השלישי שלי ביוזר אקספיריינס הוא שאני מייצר, מתכנן מוצרים לאנשי יוזר אקספיריינס. אולי זה יעניין אתכם אחר כך, אני אספר לכם גם קצת על זה, זה קצת מוזר. אז בגדול אלה שלושת הכובעים שלי שכולם יוזר אקספיריינס, וכשדניאל הזמין אותי לדבר פה לקהילה שהיא מרקטינג, אז מצד אחד שאלתי את עצמי איך נותנים ערך מוסף לאנשי מרקטינג, או בעצם מה הקשר שלי לאנשי מרקטינג. לשמחתי עברתי בעבר לא מעט הכשרות, גם למדתי מרקטינג וגם התעסקתי לא מעט במרקטינג, ובמקום לבוא בגישה של בוא נלמד אנשי מרקטינג מה זה user experience, אז אני רוצה לקחת גישה הפוכה ולנסות להיות איש מרקטינג לשעה ולנסות לתת לכם כלים שבאים מהעולם של user experience כדי שאתם תוכלו לעשות מרקטינג טוב יותר. והמתודולוגיות שאני אחשוף בפניכם, כמה סודות מקצועיים שאני חושב שיכולים להועיל לכם, הם על מנעד מאוד רחב ממאוד בייסיק למאוד מאוד advanced ב-user experience. כך שמי שבא יותר מאוריינטציה של user experience, גם כנראה הולך לפגוש כמה סיפורים ומתודולוגיות שאולי לא פגשתם קודם. אז קצת על מרקטינג, כשמדברים איתי על מרקטינג אני בדרך כלל חושב על שוק, זה המקום הבסיסי שבו יש מרקטינג במקור, זה המרקט, תמונה מתאילנד, וכשניסיתי לחשוב מה יוזר אקספיריינס יכול לתת למרקטינג, אז גיליתי שבשנים האחרונות כשאני מוכר, משווק ומבצע יוזר אקספיריינס, גיליתי שיש לי אוסף של מתודולוגיות שהגיעו מהידע שלי ביוזר אקספיריינס, ויכולות להפוך אנשי מרקטינג לרוקסטארז בזכות יישום שלהם במה שאתם עושים. ואני אעשה לחשוף לכם את העקרונות האלה ואת הטכניקות האלה, אבל לפני שנתחיל בואו נראה כמה טובים אתם. יש פה, הבנתי, רשימה מכובדת של אנשים שמגיעים מהעולם של המרקטינג, אז בואו נראה כמה אתם טובים. מי זה? אוקיי. מי זה? מבוכה בקהל. בוא נעשה קלים יותר. מי זה? אוקיי. זה, אולי, בכל זאת, מישהו?
טוב, אז יש לנו מה לעשות בשעה הקרובה. אני קצת יערוס לכם את ההפתעה ויספר לכם שהבחור משמאל, זה עם השפם, הוא כנראה איש המרקטינג הטוב ביותר ever. הבחור השני הוא איש היוזר אקספיריינס הטוב ביותר ever. הבחור השלישי עם הזקן הוא איש המרקטינג הכי גרוע שהיה אי פעם. והבחור הרביעי גם הוא אחד מהאנשים שתרמו הכי הרבה שאפשר למפגש בין יוזר אקספיריינס למרקטינג. ואני אספר לכם על כולם. אנחנו נצא מפה כשאתם מכירים אותם אפילו טוב. אז באופן עקרוני, כשאני בא לדבר על הממשק בין מרקטינג ויוזר אקספיריינס, אני תמיד חושב על המונח פאנל. אנשי יוזר אקספיריינס ואנשי מרקטינג מכירים את המונח הזה. הוא עוסק בתהליך הארוך שמתחיל ביצירת לקוח, גיוס שלו לאורך הדרך בכל מיני אמצעים, עד הרגע של המחירה, ומהרגע של המחירה אנחנו נכנסים עמוק יותר בתעלה הזאת של ההמרה, רוצים להפוך אותו לצרכן שנשאר, אחר כך אנחנו רוצים להפוך אותו לצרכן שחוזר, אנחנו רוצים לייצר מונחים כמו לויאלטי לאורך זמן, ובתעלה הזאת משחקים שני השחקנים, אז אקווייר מדבר על רכישת הלקוח, גיוס הראשוני שלו, בהמשך הדרך אנחנו מדברים על קונברט, להפוך אותו ממתעניין לקונה, בהמשך הדרך אנחנו מדברים על אינגייג', להפוך אותו לגורם מעורב, בשלבים יותר מאוחרים אנחנו רוצים שהוא יחזור, אנחנו רוצים לדאוג שהוא יחזור בכל מיני אמצעים, והתעלה הזאת היא תעלה משותפת לאנשי מרקטינג ולאנשי יוזר אקספיריינס, שני העולמות משחקים במגרש הזה. ובשביל להראות לכם מה המשותף בין המקצועות האלה, או איפה בעצם אפשר להשליך מיוזר אקספיריינס על מרקטינג, הלכתי למקורות. אני באופן טבעי של הגדרות ולוגיקה, ולכן הלכתי למקום שבו מגדירים דברים, שזה ויקיפדיה, זה המקום שבו הולכים להגדרות כשאתם לא באמת רוצים להעמיק בהגדרות. וניסיתי להשיג הגדרה פשוטה של מה זה מרקטינג, אני חושב שיש שם הגדרה מאוד נחמדה של העניין הזה. אז ההגדרה הפורמלית של מרקטינג, פורמלית ויקיפדיה, the process of communicating the value of a product or a service to customers for the purpose of selling. אז אני חושב שמילות המפתח זה communication, אנחנו מנסים ליצור סוג של תקשורת, אנחנו מנסים לכוון ולעודד את הדגשים על ה-value, מאוד מעניין אותי המונח הזה, אנחנו נדבר עליו בהרחבה. בכל עולם המרקטינג, מן הסתם אנחנו פונים ללקוח פוטנציאלי, קסטומר, זה חומר הגלם הבסיסי. והמטרה בסופו של דבר היא עסקית, אנחנו רוצים לייצר מחירות, לא שום דבר אחר. ואז כדי לתת קונטרה להגדרה הפורמלית של מרקטינג, הלכתי לוויקיפדיה בשביל להביא את ההגדרה הפורמלית של יוזר אקספיריינס. עכשיו יש בעיה, אנשי יוזר אקספיריינס לא יודעים להגדיר את עצמם. ויכול להיות שזאת בעיית המרקטינג הכי בסיסית ב-user experience, ולכן אנחנו לא אנשי מרקטינג. כי אפילו להגדיר user experience בוויקיפדיה, יש 300 עמודים שכולם מונחים מקצועיים שאני צריך שעה להסביר לכם אותם, והם לא באמת מעבירים את המסר, ולכן הרשיתי לעצמי להיות חצוף ולדרוך על ההגדרה של וויקיפדיה ולהחליף אותה בהגדרה שלי. אז ביליתי אתמול את הלילה בלנסות ולנסח מחדש מה זה user experience, ואני די חושב שהצלחתי לא רע. אז אני אספר לכם ש-user experience גם הוא תהליך, the process of designing a digital interface that creates success in its meeting point with product users. הסיפור שלנו בקצרה הוא העולם הדיגיטלי, user experience עוסק בעולם הדיגיטלי, ואנחנו רוצים לייצר מפגש אפקטיבי עם היוזרים, אנחנו קוראים להם יוזרים, הם באים להשתמש במוצר ואני רוצה לייצר success. כשסקסס זאת מילה מאוד חזקה, מאוד גדולה, וצריך להגדיר אותה. אז חלק מהעבודה של אנשי יוזר אקספיריינס זה להתחיל בהגדרה של מה זה סקסס, מה אנחנו רוצים להרוויח בסיפור הזה. עכשיו, אם אני מצליב את שתי ההגדרות ביחד, אחת ליד השנייה, אז אפשר לראות שיש להם הרבה מכנה משותף. במרקטינג אומרים communication, communicating the value, וביוזר אקספיריינס הטכניקה לייצר communication היא באמצעות תקשורת חזותית בעיקר. אנחנו קוראים לזה designing interfaces, אבל זאת הדרך שלנו לתקשר את ה-value. במרקטינג אומרים customer, ב-user experience אומרים users. זה בגדול אותו דבר, אם אני לא אהיה קטנוני במיוחד.
ובמרקטינג מדברים על סלינג, בעוד שביוזר אקספיריינס מדברים על סקסס, בהרבה מקרים הסקסס הזה הוא סלינג. ולכן יש לנו הרבה משותף בין העולמות האלה, עד כדי שיש לא מעט שיחות על העובדה שיוזר אקספיריינס זה בעצם סוג אחר של מרקטינג, ושיש חפיפה והלימה בין העולמות האלה. ומאחר ואני רוצה שתהיו אנשי מרקטינג טובים יותר, אז אני רוצה לקחת אתכם לכמה עולמות תוכן שבהם יוזר אקספיריינס נותן לנו ערכים מוספים שמרקטינג פחות חזק בהם, או בדרכים אחרות שמרקטינג לא טיפל, כדי שתעשו את המרקטינג בצורה קצת שונה. והצ'פטר הראשון שאני רוצה לפתוח איתכם עוסק בסוגיה הבסיסית ביותר במרקטינג, וזה הגדרת קהל היעד שלכם. עכשיו, זה די ברור שבעולם המרקטינג, עולם המרקטינג לא יכול להתקיים בלי קסטומר. בדיוק באותה מידה עולם היוזר אקספיריינס לא יכול להתקיים בלי יוזרים. אין לנו מה לעשות בלי חומר הגלם הזה. ולכן השאלה הבסיסית ביותר גם במרקטינג וגם ביוזר אקספיריינס זה מה אני יכול לעשות בשביל להבין את קהל היעד שלי. עכשיו, יש לי בעיה מסוימת. מי שפגש אותי ושמע אותי מכיר כמה אני קשור לבעיה הזאת וכמה היא חלק מחיי. אבל זה קהל היעד שלנו. אנחנו יודעים לדבר עליו ואנחנו יודעים להסתכל עליו, אבל הטענה שלי היא שבמרבית המקרים אנחנו לא באמת יודעים מי קהל היעד שלנו ומה מאפיין אותו. התשובה הבסיסית ביותר שיוזר אקספיריינס תמיד יודע לתת לכם, זה שזה אף פעם לא אתם. ולכן המשפט הבסיסי בעולם היוזר אקספיריינס הוא מה שנקרא, אתה לא המשתמש. ואם אתם לא מאמינים לי, אתם יכולים לראות שזה אפילו כתוב בספר, היחיד בעברית בתחום. וזו נקודת הפתיחה של יוזר אקספיריינס בעיסוק שלו בקהל יעד. להבנתי זה צריך להיות גם מקום הפתיחה של אנשי המרקטינג בגישה לקהל היעד, כי במרבית המקרים קהל היעד שלכם הוא לא אנשי מרקטינג, אלא הוא הקהל הרחב שאליו אנחנו מנסים למכור. עכשיו, באבולוציה שלי של ללמוד את המקצוע של יוזר אקספיריינס ולהכיר אותו ולהעמיק בו, אחד הדברים שאנשי יוזר אקספיריינס נדרשים by definition לעשות זה להכיר ולהעמיק בעולמות תוכן מקבילים, אחרים, משיקים, בלי הרף, כל הזמן. ולכן כשהבנתי שהנושא של חקר קהל היעד הוא אחד היסודות המשמעותיים ביוזר אקספיריינס, הלכתי לעולם שלכאורה אמור לדעת על התחום הזה יותר מכולם והכי הרבה זמן, ולכן הלכתי ללמוד שיווק. וכשהגיע סוף סוף הסט מפגשים האלה שעוסקים בטארגט אודיאנס אנליסיס, חיכיתי לבוטום ליין וגיליתי, מצאתי את עצמי באמצע המפגשים, מחליף את המרצה ומעשיר את המשתתפים בהרבה מאוד מתודולוגיות, שאנשי מרקטינג בכלל לא ידעו להשתמש בהם או לא ידעו שהם קיימים. הגישה הקלאסית של מרקטינג לניתוח קהל יעד, אומרת שאת קהל היעד שלנו אנחנו צריכים לתאר באמצעות טכניקות של פילוח דמוגרפי. ולכן אנשי מרקטינג משתמשים המון בפייז, ולתפיסתי פייצ'ארט וכל הטכניקה הזאת של פילוח דמוגרפי באמצעות מחקרים והצגת הקהל באמצעות טכניקות דמוגרפיות כאלה ואחרות לא עוזר לנו בכלל. עכשיו, ניסיתי הרבה מאוד זמן להמחיש את הבעייתיות בסיפור הזה, ואני יכול להגיד לכם שכשאני מקבל מאיש מרקטינג ניתוח קהל יעד, ואני עושה את זה הרבה כי אני גם עובד עם חברות שהתוצרים שלהם, חומר הגלם שלהם מתחיל במרקטינג, לכן אני מקבל דוחות כאלה שמספרים לי שקהל היעד של המוצר הוא בטווח הגילאים של 20 עד 40. עכשיו, אני יכול להישבע לכם שאני לא מכיר אף בן אדם שהוא בין 20 עד 40. אין אף אחד כזה. יש אנשים בני 20, יש להם סיפור מאוד ספציפי, יש אנשים בני 40, יש להם סיפור מאוד ספציפי ומאוד ג'ונה. וכשאני נדרש לתכנן מסך טוב ואפקטיבי לקהל היעד שלי, כשאומרים לי שהוא בין 20 ל-40, אני מוצא את עצמי מנחש. כשאני מנחש, הניסוח בדרך כלל מתחיל בנראה לי ש, אבל אמרנו קודם שאני לא משתמש, ולכן מה זה משנה מה נראה לי. מה שזה אומר שכשחומר הגלם שלי של ניתוח קהל היעד הוא פילוח דמוגרפי, אין לי באמת חומר גלם. ולכן אני יורה באוויר לאיזשהו כיוון לא ודאי. עכשיו, מסתבר שאחד האנשים שיעזרו לנו להבין את הבעיה זה הבחור הזה שלא ידעתם לזהות אותו, וזה מפתיע, כי בשנת 1888 הוא היה סגן מפקד המשטרה בלונדון. זה מוזר שלא ידעתם את זה.
עכשיו, הבחור הנחמד הזה, בואו ניקח אתכם קצת לסיפור. בואו נקפוץ לרגע ל-1888. ככה נראו המחשבים אז. זה הגרסה של גוגל ארת' שהייתה אז. אני אצלול איתכם לאזור הזה. אנחנו מדברים על אירופה, מדברים על אנגליה, לונדון. נכנסים לשכונה ספציפית שנקראת וייטשאפל. עכשיו, בווייטשאפל, בשכונה המוזרה הזאת והענייה הזאת, ב-1888 ועד 1891, קרו כמה אירועים די מזעזעים. באופן ספציפי, היו שם 11 רציחות מאוד חולניות שדובר עליהן מאז אין ספור פעמים. והבחור שראיתם קודם, שהיה סגן מפקד המשטרה, הוא הבחור שמונה להיות אחראי על החקירה של הרציחות של ג'ק המרטש, שאני מניח את השם הזה פגשתם. עכשיו, יאמר לי זכותו של הסגן מפקד המשטרה, שהוא היה הראשון אי פעם לעשות את אחד ועוד אחד המבריק, ולהביא לתהליך החקירה, מה שנקרא היום פורנזיקס, אנשי רפואה, היום זה נקרא רפואה משפטית ויש תחום מקצועי כזה, ויש CSI וכל מיני תוכניות דמיוניות שמראות לכאורה איך עושים את זה. והדבר השני שהוא עשה, זה הוביל את הניתוח באמצעות פסיכולוגים, שבעצם ניסה לאפיין מה המאפיינים שחוזרים על עצמם בהתנהלות ובהתנהגות של אותו רוצח, בניסיון לנתח מי הוא ומה הוא. היום קוראים לתחום הזה פרופיילינג, וזאת התמחות מקצועית שיש אותה גם בעולם המשטרתי, בעולם של פשע, וגם בתחומים אחרים עסקיים כאלה ואחרים. לתפיסתי, כל איש מרקטינג וכל איש יוזר אקספיריינס צריך להיות פרופשנל פרופיילר בהגדרה, כי תפקידו של הפרופיילר הוא לפענח וללמוד על קהל היעד. עכשיו, יאמר לי זכותו של אותו סגן מפקד המשטרה, שהוא יצר חדשות וחדשנות ב-1888, שלא הייתה, וחלק מה שאנחנו מכירים היום, אבל גם הוא נתקל באותה בעיה. אחרי שעשו את הפרופיילינג, הפרופיל שקיבלו השוטרים בלונדון, ואחת הבעיות היא שמספר השוטרים בלונדון לא היה מאוד גבוה באותה תקופה, מכל מיני סיבות כלכליות. הפרופיל שקיבלו השוטרים בלונדון, שתפקידם היה למצוא את ג'ק המרטש, היה כזה. ג'ק המרטש הוא בגיל שהוא בין 20 ל-40, הוא בגובה ממוצע או פחות, יכול להיות שיש לו ידע, השכלה רפואית, הוא ימני, והוא עובד. עכשיו, כשעברתי על ההגדרה הזאת שוב ושוב, חשבתי לעצמי שאני נורא רוצה לעשות רגע ניסוי. אני רוצה בבקשה שכל מי שבטווח של גיל 20 עד 40 ירים יד רגע. אוקיי? כל מי שהוא בגובה מעל הממוצע שיוריד בבקשה. מי שלא, שעדיין ישאיר את היד למעלה. מתוככם, ההגדרה של יש סיכוי שיש לכם השכלה רפואית, זה או שכן או שלא, ולכן אתם יכולים להשאיר את הידיים למעלה. מי שמביניכם מצביע והוא שמאלי עד שמאלית, תורידו יד בבקשה. מי מביניכם שלא עובד, גם תורידו יד. ולא נעים לומר, אבל כל מי שנשאר חשוד ב-11 רציחות בלונדון. אז סוג של בעיה. והבעיה הזאת עד כדי כך קריטית, שמעולם לא תפסו את ג'ק המרטש. ולכן מבחינתי, אם התפקיד של איש השיווק הזה באמצעות פרופיילינג היה לזהות את קהל היעד שלו, הוא עד היום לא הצליח. למרות שהוא השתמש במתודולוגיות החדשניות והמפותחות ביותר שהיו עד לאותה תקופה. ולכן כשאני חוזר להגדרה הזאת, הדרך הפורמלית לומר שניתוח קהל היעד לא עבד, זה שהטכניקה הזאת של פרופיילינג לא שווה לנו הרבה, כי היא בעצם לא הצליחה להביא אותנו להבנה של מי הבן אדם שאנחנו מכוונים אליו. בהגדרה הפורמלית שלי זה אומר ששימוש בדמוגרפיקס סאקס, ואין לנו איך להשתמש בטכניקה הזאת. עכשיו, כשאני רוצה שאתם תבינו מי קהל היעד שלכם, כי זה חומר גלם הבסיסי של אנשי מרקטינג, אז אני לא רוצה שאתם תדברו על קהל היעד שלכם,
אני גם לא רוצה שתחשבו על קהל היד שלכם. אני רוצה שתגיעו למצב שאתם חיים ונושמים את קהל היד שלכם ומבינים בדיוק מה קורה לו, מי הוא, מה מאפיין אותו, איך הוא מתנהג, איפה הוא מסתובב. ורק באמצעות הידע הזה וההבנה הזאת, תוכלו לתקשר, דיברנו על communication, communicating the value, תוכלו לתקשר עם אותו קהל יד, ותוכלו גם להבין מה הvalue עבורו. כי אם אנחנו לא יודעים מי הוא, איך נוכל לספר מה הvalue שאנחנו מציעים לו. יש משפט שאני מאוד אוהב שאמר מנהל השיווק של פרוקטור אנד גמבל, שאמר שאם אתם רוצים באמת להבין איך אריה מבצע הנטינג, מבצע צייד, אל תלכו לספארי. תלכו לג'ונגל ותראו מה קורה באמת במקום שבו הם מסתובבים. זאת אומרת, אל תבואו למקום שהוא מחקרי, עטוף בניירת ובתיאורים פורמליים של מישהו שעשה דוח, אלא תלכו לשטח, למקום שבו מסתובב הקהל שלכם ותחיו באווירה הזאת, ורק שם תוכלו לספוג באמת את הקהל שאליו אתם מכוונים. השאלה, מה עושים עם הידע הזה? אז הלכתם לשטח, חפרתם, הגעתם אל הקהל שלכם, הסתובבתם ביניהם, ועכשיו השאלה, מה אני עושה עם התובנות האלה ואיך אני בעצם מגיע למסקנות ומתעד אותם. אז בעצם יש שלוש טכניקות עיקריות שתפקידם לעזור לכם לחשוף ולהבין לעומק מי הקהל שלכם ומה מאפיין אותו. הטכניקה הראשונה, שאני מאוד מאמין בה, נקראת brainstorming. לפי תפיסת העולם של הטכניקה הזאת, אם תשימו בחדר אחד אוסף של אנשים שנחשף באופן קבוע לקהל היעד שלכם, ותנחו אותו בצורה נכונה ומתודית, ותשאלו את השאלות הנכונות, אתם תוכלו לחשוף את הידע הזה שנמצא בחדר, ולהגיע לפגיעה די מדויקת של מאפייני הקהל שלכם. זאת אומרת, לא בהכרח צריך לצאת לאיזשהו מחקר שוק של חודשים ושל הרבה מאוד כסף בשביל להגיע לרמות דיוק. ופה אנחנו יודעים שכל הנושא של חוכמת ההמון עובדת. למי שלא מכיר את ההרצאה של ליאור צורף על חוכמת ההמון, הוא העמיד בהרצאה של TED שור על הבמה, שאל את כל האנשים שנמצאים בהרצאה, ביקש מהם לסמס מה המשקל של השור, וכשעשו ממוצע בין כל ההצבעות של כולם, שכמובן אף אחד מהם לא באמת מגדל שברים, הייתה התאמה כמעט מדויקת למשקל האמיתי של השור. ולכן טכניקה אחת של זיהוי הקהל שלכם, היא לאסוף את האנשים שמכירים את הקהל שלכם, ולתשאל אותם באמצעות טכניקות מתאימות, שאני תכף אתייחס אליהם. הטכניקה השנייה היא ללכת ולרען אותם, להסתובב במקום שבו הם מסתובבים, לשאול שאלות, לקבל תשובות ולאסוף את המידע הזה. והטכניקה השלישית היא לעזר במחקרים, בידע דמוגרפי כללי שאחרים אספו על הקהל שלי, בסטטיסטיקות, בעולם הדיגיטלי זה נקרא BI, היכולת שלנו בעצם להוציא business intelligence מתוך הדאטאבייס על מה מאפיין את הקהל שלנו, בהנחה שיש לכם דאטאבייס כזה. אגב, השימוש בדאטאבייס הזה בדרך כלל מעיד על העבר ולא מעיד על העתיד. אנחנו צריכים להבין בו מה המגמות שקיימות היום, אבל הוא לא בהכרח משליך על מה הולך להיות בעתיד. אבל אלה בעצם שלושת חומרי הגלם שאתם צריכים לאמץ ולהשתמש בהם בשביל לחשוף את הסיפור האמיתי של הקהל שלכם. אחרי שעשיתם את זה, התפקיד שלכם יהיה to communicate, לשתף ולתקשר את התוצר הזה. אני רוצה לספר לכם איך עושים את זה ב-user experience, ולהמליץ לכם לעשות את זה גם במרקטינג יותר, כי אני כמעט ולא רואה אנשי מרקטינג שמשתמשים בטכניקות האלה. ולצורך העניין הזה אני רוצה להכיר לכם דמות נוספת, בחור חביר שנקרא אלן קופר. אלן קופר הוא כנראה אחת מאושיות ה-user experience המשמעותיות ביותר בעולם. הוא פיתח את ממשקי המשתמש של סביבות הפיתוח של מייקרוסופט, Visual Basic וכדומה למי שמכיר, ועשה הרבה מאוד שינויים בתחום. ובזמנו הוא כתב ספר שנקרא The Inmate Surrounding the Asylum, שמשהו בעצם בא לומר בסיפור הכללי של הספר, זה שלתת לאנשי תוכנה ופיתוח לתכנן את המסכים של מוצרים, זה כמו לתת להם משוגעים לנהל את בית המשוגעים. הוא הסביר למה זה. דניאל נתן את הדוגמה של הפרוגס בר, אז דוגמה לא רעה בכלל. אבל מה שהוא נתן בספר הזה, והבשורה שהוא הביא,
זו טכניקה שנקראת שימוש בפרסונות, אני מניח שחלקכם פגשתם אותה. כשהרעיון הבסיסי של שימוש בפרסונות אומר שבמקום לתאר את קהל היעד שלי באמצעות פילוח דמוגרפי של הקהל הוא בין גיל 20 עד 40, אנחנו ניקח כל אוכלוסייה כזאת ונייצג אותה באמצעות דמויות מאפיינות. ואני רוצה להראות לכם איך נראה הסיפור הזה. כשהכותרת העיקרית של הגיידליין הזה, של המתודולוגיה, אומרת שכל קהל יעד, ואני מתכוון לכל קהל יעד, של כל מוצר, גם מוצר הספציפי ביותר וגם מוצר רחב ביותר, אפשר לתאר וצריך לתאר באמצעות בין 3-7 דמויות מייצגות, כשגם אם זה מוצר מאוד רחב והצגתם אותו באמצעות 7 דמויות, כי הייתם צריכים הרבה, אתם תמיד צריכים להתפקס ב3 דמויות עיקריות, ולמקד אליהם את המסר שלכם. אז עולה השאלה, איך אני מייצג את הדמויות האלה, ואיך אני משתמש בפרסונות ומייצג את הקהל שלי באמצעות הדמויות, ולאיזה דמויות אני מכוון, ואחרי שהגדרתי את אותם 7 דמויות, עולה שאלה עסקית מאוד מאוד מורכבת, של מי מתוך 7 דמויות האלה, הם השאלות שאני באמת רוצה לכוון אליהם. השאלה הזאת היא לא שאלה תרחנית בשביל המתודולוגיה, היא כנראה שאלת הביזנס הכי מהותית במוצר שלכם, כי אם תחליטו על דמות מסוימת ותפקסו אליה, לצורך העניין ה-40, כל הסיפור השיווקי שלכם מתנהג בצורה אחת, וכל התקשורת והווליו שאתם תשווקו יהיה אחד, ואם תכוונו לסקאלה אחרת של 20, כל התקשורת והערך שתשווקו יהיה אחר לגמרי. ולכן זאת שאלה מאוד מעניינת. אני רוצה להראות לכם איך נראה פילוח דמוגרפי באמצעות פרסונות. אני רוצה לספר לכם על דמות אחת, בחור בשם ג'וליאן. ג'וליאן הוא רואה חשבון, הוא ממש עכשיו חגג את גיל ה-40, ולמי שמכיר רואה חשבון בגיל 40, אז חלקם מבינים בגיל 40 שמשעמם, והם רואה חשבון. והם בגיל 40 שזה הגיל הזה שבו מנסים לראות האם הציתי את החיים שלי או לא, מה אני יכול לעשות מעניין יותר. והמפגש שלי עם ג'וליאן היה בתכנון של מערכת שמיועדת לבעלי עסקים קטנים, בהתעסקות שלהם בהפקת חשבוניות וקבלות וכו'. כשהרעיון הבסיסי במוצר, האג'נדה העסקית של החברה שיצרה את המוצר, הייתה להחליף את פנקסי השישיות, ה-old fashion שאתם רואים בעסקים קטנים, באמצעות מערכת דיגיטלית, שפשוט תמחשב את הסיפור הזה ותיתן כלי נוח ופשוט שלא דורש התמחות. הבעיה שהלקוח שלי היה רואה חשבון. ולכן מה שהוא חיפש כל הזמן לראות זה אקסלים גדולים ומורכבים. וכשניסיתי לבוא ולומר לו שהקהל שלו הוא קצת שונה, היה לי מאוד קשה להעביר את המסר, כי הסטנדרט שהוא מכיר וגם הסטנדרט בכל המוצרים עד אותה נקודה בארץ, הוא סטנדרט של מערכות מורכבות שקצת דומות לאקסל, או מאוד מאוד דומות לאקסל. הטכניקה שלי להעביר את המסר שלי הייתה לזהות את קהל היעד, ואני רוצה לספר לכם על אחת מהנציגות של קהל היעד, שקוראים לה ויקי, היא בת 37, היא ספרית, והיא בדיוק הקהל שאליו המוצר הזה מכוון. לא צריך לספר הרבה כשאני מראה לכם את ויקי, כי אתם יכולים להניח שהיא לא כל כך מתמחה בהנהלת חשבונות, זה בעיקר לא מאוד מעניין אותה, ובעיקר היא רוצה להיפטר מהסיפור הזה כמה שיותר מהר ובקלות, והטכניקה שלה להיפטר מזה, היא להמשיך להתנהל עם פתקסי שישיות ולא לעבור למחשב, כי מחשב ומערכות מחשב ובטח דברים שנראים כמו אקסל זה לא בדיוק מה שהיא רוצה להתעסק בו. עכשיו, במאמץ מאוד רחב להעביר את המסר הזה, השתמשתי בוויקי ובאנשים שכמותה שתיארו את קהל היעד כדי להמחיש מי הקהל שלנו, ובסופו של דבר, אחרי מאמצים מאוד גדולים, הצלחנו לשכנע את כל פורום רואי החשבון שהיו בהנהלת החברה, שהמוצר צריך להיות ידידותי. ידידותי עד כדי שכשוויקי תבוא להוציא חשבונית במחשב, היא תרגיש שנוח לה לעשות את זה והיא מרגישה שיש מוצר שנעים לה. התוצר של הסיפור הזה נראה בגדול ככה. אני יכול לומר בביטחון ובגאווה שזה אפליקציית הנהלת החשבונות הידידותית ביותר שיש בישראל היום. והיא בנויה בצורה ויזואלית שתפקידה מראש לצמצם את הפריקשן, לצמצם את האיום שוויקי תרגיש כשהיא תבוא להוציא חשבוניות. וזה הסוד של הסיפור הזה. מבחינה תהליכית עושים בו את כל מה שעושים בכל מערכת אחרת, אבל הפיצוח שלו היה בלהעביר את הפעולות ואת המיומנויות בצורה נוחה הרבה יותר, ידידותית ופשוטה, שנראית כמו משהו שכבר פגשתי. הסיפור השני שאני רוצה לספר לכם,
הוא על רופא שיש לו מרפאה בארצות הברית, קוראים לו רוברט. את רוברט פגשתי בהקשר של אפליקציה שתכננתי לחברה ישראלית שהתבססה על איזשהו מודל עסקי שבו בארצות הברית יש איזושהי בעיה הולכת ומחמירה של בעיית שמיעה בארצות הברית מכל מיני סיבות, אייפוד, מוזיקה וכל מיני אמצעים כאלה שהופכים את האמריקאים לכאלה ששומעים פחות ופחות טוב. אחת הבעיות העסקיות שיש בארצות הברית זה שיש מעט מאוד מרכזים שמטפלים בנושא של שמיעה או עוזרים לאנשים לשמוע טוב יותר. והמודל העסקי של החברה היה בעצם לבוא למרפאות קיימות, לבקש מהרופא שמנהל את המרפאה לפנות חדר אחד מהמרפאה, בחדר הזה לשים אנשים שעוסקים בהתאמת מכשירי שמיעה, לספק את השירות הזה למרפאה, ובעצם ליצור, בלי ליצור מרכזים רפואיים, ליצור הרבה מאוד מרכזים שבהם מספקים שירותי התאמת מכשירי שמיעה. עכשיו, בסופו של דבר, מעבר לאפליקציה אמורה לתת כלים לבן אדם שהמקצוע שלו זה התאמת מכשירי שמיעה ובודקי שמיעה וכו', הבוטום ליין העסקי הוא במפגש עם רוברט. כי בסוף החודש, האינטרס היחיד של רוברט לעשות את כל הפעילות הזאת, זה אינטרס עסקי. הוא רוצה לבוא ולראות שהוא הרוויח כסף מעבר לעלות של החדר ומעבר לעלות האלטרנטיבית של הפעילות שהחדר הזה היה יכול לייצר עבורו. של כל המערכת הדוחות, היה באוריינטציה של רוברט. ניסינו ללמוד איפה רוברט מסתובב וראינו שהוא משקיע בבורסה, הוא נמצא במערכות בנקאיות מורכבות, הוא רופא, הוא מאוד אוהב לרדת לפרטים, ולכן פיתחנו סט של דוחות מאוד מורכבים עבורו. אבל איפשהו בתהליך של הפרופיילינג שעשינו, גילינו דרך ללכת לשטח ולהסתובב במרפאות, שרוברט מאוד מאוד עסוק. ולכן מי שבאמת בודק את הדוחות, האם הוא מרוויח כסף, זה לא הוא. זה בא לאינטרס המשמעותי ביותר בארגון, שרוצה לוודא שרוברט מרוויח, והוא אשתו של רוברט, שהיא באופן מעניין לא עובדת, או מה שנקרא מחלטרת מפעם לפעם לנהל את המשרד של רוברט. ואחד הדברים שהיא לקחה לעצמה כאחריות זה לוודא שאף אחד לא דופק את רוברט ושהוא מרוויח כמו שצריך. ולכן בעצם במבחן העסקי שלי, אני צריך לייצר סקסס בהוכחה שאכן העסק מייצר הכנסות, לא במפגש עם רוברט, אלא במפגש עם אשתו של רוברט. התוצר של התובנה הזאת שינה לחלוטין את מערכת הדוחות, שהפכה להיות מערכת שבה בוטום ליין מאוד מאוד ברור, הדוחות מאוד מאוד ידידותיים, פשוטים להבנה, כמעט מצוירים, ואפשר לעשות עוד כמה קליקים ולהעמיק לרובד השני שלהם, אבל אנחנו מעדיפים שלא יעשו את זה. זאת אומרת שאת השורה התחתונה, האם הכל בסדר או לא, רואים כבר מהמרחק שאתם נמצאים כרגע, כי ירוק מצד ימין באמצע או למעלה. זה אומר שאת כל המסכים שתכננו, עשינו באוריינטציה של ניתוח קהל היעד הזה. הסיפור השלישי והאחרון שאני רוצה לספר לכם על ניתוח קהל יעד, קרה כשעבדתי עם חברת 888, בתכנון של אפליקציית הקזינו שלהם. בסיפור הזה התפקיד שלי היה לתכנן את הלובי של הקזינו, המקום שאליו מגיעים כל האנשים שמורידים את אפליקציית המשחקים. הלקוח שלי היה אדם, גיימר ותיק ומנהל המוצר של הקזינו. בחור מאוד מיומן גם בניהול מוצר וגם בעולם של גיימינג, מכיר את כל התעשייה על בוריה. בא ממיינדסט מאוד מאוד ספציפי ורצה לראות דברים שמקובלים. ואחד ההדגשים שהיו חשובים לאדם בסיפור הזה, הוא לייצר מצב שבו ריבוי העושר המשחקים והפונקציות של המוצר יוצא החוצה ומאוד מאוד בולט לקהל. זאת אומרת, מספיק שאתם מציצים בדף הבית הראשי של הלובי ואתם כבר מרגישים שיש הרבה מאוד תוכן. וכשניתחנו את קהל היעד של המוצר, זיהינו שבעצם אדם לא מאפיין את הסיפור. מי שכן מאפיין את הסיפור, זה בחור בשם ג'וליאן. באופן מוזר אתם כבר מכירים אותו. הוא רואה חשבון, הוא בן 40, ובזמן שהוא רוצה להתנתק מהעולם הזה של ראיית חשבון, מה שהוא עושה זה חוטא במשחקי קזינו למיניהם. בזמנו הפנוי הוא עוזב את העמדה, הוא עושה את זה תוך כדי זמן העבודה בלי לספר לאף אחד. והוא היוזר שלנו. עכשיו מסתבר שבאופי השימוש שלו הוא מאוד מאוד מפוקס, הוא אוהב סוג מסוים של משחקים, ולכן כל קונספט המשחקים הוא טעם לקהל כזה.
וכמובן לעוד סוגים אחרים של קהלים שהניתוח שלהם נעשה בצורה מאוד מעמיקה. ובסופו של דבר, בניגוד לגישה המקורית בדרישה של מנהל המוצר, לא הלכנו לכיוון הנדרש לפי הדרישה הפונקציונלית הבסיסית, אלא הלכנו לכיוון שהרבה יותר מתאים לקהל היעד שלנו. הוא נראה ככה. והשורה התחתונה של הסיפור הזה, היא שהחל מהרגע שבו המוצר הזה יצא לאוויר, בשנת 2012, המחירות של מוצר הקזינו של 888 היו הגבוהות ביותר אי פעם. ומבחינתי, הקשר פה הוא קשר ישיר. זה אומר שחומר הגלם שהיה לי היה מספיק טוב בשביל שאני אנחה את התכנון של המוצר, למקום שבו מפגש, הנקודת המפגש עם הקהל שלי, מייצרת הצלחה. מבחינתי זה חומר הגלם של אנשי מרקטינג, שבעצם צריכים להעמיק עד רמת הדמות הזאת, וגם להשתמש בפרסונות, באותן דמויות פיקטיביות, כדי להעביר את המסר. דגש חשוב לגבי פרסונות, זה שהן לא קיימות במציאות. למרות שכולכם כבר מכירים את ג'סיקה וג'וליאן ורוברט וכולי, אף אחת מהם לא קיימת במציאות. קיימים הרבה מאוד אנשים שדומים להם, או שההגדרה שלהם מתבססת על אותם דמויות שפגשנו ברעיונות וראינו בדוחות והסקנו, אבל בסופו של דבר התיאור של קהל היעד שלנו הוא באמצעות דמות פיקטיבית, גם מהסיבה שלא צריך באמת להכיר אותה, וגם מהסיבה שכשאני בונה את הדמות הזאת, אז אם תשימו לב, בפעם השנייה שהראיתי לכם את ג'וליאן, כבר ידעתם מי הוא. זאת אומרת שהצלחתי לספר לכם סיפור שלם על בן אדם, ובפעם הבאה שתראו את התמונה שלו, אתם כבר יודעים להעלות באופן טבעי את הפרופיל האישי שלו. וזאת רמת המיומנות שאנחנו רוצים בעולם ה-user experience, ואני חושב שנכונה לאנשי מרקטינג, כשהם חושבים ומדברים וחיים את קהל היעד שלהם. שברגע שהם יראו תמונה של דמות מייצגת, הם יוכלו ישר להתפקס במסרים הנכונים ולדעת איזה סוג של תקשורת הם רוצים לייצר לקהל הזה. אני באופן אישי סיפרתי לכם שאני עוסק במקום הזה של תכנון מוצרים, אז בעולם של פרסונות אני עוסק לא רק בפן של לספר ולהשתמש בזה כמתודולוגיה, אלא גם במקום של לייצר כלים לסיפור הזה. בעוד מספר מצומצם של שבועות יעלה לאוויר מותג שנקרא פרסונוויל, שהסיפור של פרסונוויל זה שבעצם מדובר בעיר קטנה אונליין, שמי שחי בה זה אותם דמויות פיקטיביות שמשחקות תפקיד בכל המוצרים. והמותג פרסונוויל הולך לתת ולספק לאוויר העולם הרבה מאוד כלים ואמצעים לעשות את ניתוח קהל היעד בצורה אפקטיבית. אנחנו בימים האלה עובדים על איבוק מאוד מעמיק של איך עושים מתודולוגיה של ניתוח קהל יעד, ואני אשמח להפיץ לכם אותו במידה וזה יהיה רלוונטי לכם. אז זה בעצם סט הכלים, סט שמכיל כלי עבודה ומדבקות וקלפים וכל מיני עזרים שיושבים עם המתודולוגיה של ניתוח קהל היעד, ובעצם תפקידם להעביר לכל הגורמים שאיתם אתם מתקשרים את ההבנה והמעמיקה של מי הם אותם אנשים שאנחנו רוצים לתקשר איתם ביום יום, כדי שהשיחה לא תהיה עלינו, אלא השיחה תהיה איתם כל הזמן. הפרק השני שאני רוצה לפתוח איתכם, בהנחה שסגרנו את העניין של הבנת קהל היעד, ואתם יוצאים לדרך כשאתם יודעים בדיוק אל מי אתם מכוונים, זה מקום שבעולם ה-user experience הוא מקום מאוד מאוד advanced ברמת המיומנות של מי שעושה user experience. וזה המקום של שינוי התנהגות. אז בעולם שאני מגיע ממנו ב-user experience, יש לתפיסתי שלוש רמות של user experience. הרמה הבסיסית ביותר נקראת usability. usability תפקידו, בעברית שמישות, תפקידו לעזור לאנשים שרוצים לעשות משהו, להצליח לעשות את זה בהצלחה. דוגמה שכולנו מכירים, אתם הולכים לאתר האינטרנט gov.il ורוצים למצוא טופס, אתם יודעים שהוא שם, אבל אתם לא יודעים איפה הוא, אף אחד לא יודע איפה הוא, זה כנראה ייקח הרבה מאוד זמן עד שתתייאשו, ותלכו לגוגל לחפש, שם יעזרו לכם יותר. usability אומר שאתם יודעים שיש טופס, אתם רוצים שיש טופס, אתם רוצים להגיע לטופס, אני לא צריך לעשות שום דבר בשביל לגרום לכם לרצות את הטופס, הדבר היחיד שאני צריך זה לעזור לכם להצליח במשימה הזאת, כי אתם כבר שם ואתם מחפשים ואני לא רוצה שתתייאשו. בקונטקסט הזה זה קצת סיפור עצוב. אז usability זאת הרמה הבסיסית ביותר של user experience, אנחנו רוצים לעזור לכם להגיע לאן שאתם צריכים.
הרמה היותר גבוהה של user experience, שהיא מאוד מעניינת וגם בהקשר של מרקטינג, זה איך משכנעים אנשים לרצות דברים, או איך משכנעים אנשים לקבל את ההחלטה במקום שבו אני רוצה שהם יקבלו את ההחלטה. וכל העולם של persuasion הוא השלב המתקדם יותר של user experience, ויש לנו הרבה כלים ויזואליים ואחרים, כדי להשתמש בהבנה המעמיקה של אנשי user experience את עולמו של המשתמש, או עולמו של הלקוח, כדי לעזור לו לקבל את ההחלטה שאנחנו רוצים שהוא יקבל בזמן שאנחנו רוצים שהוא יקבל, בהנחה שהתנאים מתאימים לסיפור הזה. אבל אני רוצה לקחת אתכם שלב נוסף בתהליך, וזה שלב באמת באמת גבוה, שאני חושב שאנשי user experience הוא באמת האתגר הגבוה והגדול ביותר של אנשי user experience, הוא השיחה הכי advanced שתוכלו למצוא בעולם של user experience היום, גורם לו להוציא את הארנק, אלא איך גורמים לו בכלל לשנות את ההתנהגות הטבעית שהייתה לו לפני, לכיוון אחר. ואני חושב שהאתגר הזה הוא אתגר משותף לאנשי מרקטינג ולאנשי user experience, וגם בו יש מה ללמוד מ-user experience. וזה בדיוק המקום להכיר לכם דמות נוספת, את אדוארד ברנייז. אדוארד ברנייז הוא האחיין של פרויד. יכול להיות שבגלל זה לא זיהיתם אותו, כי לשאר החבר'ה במשפחה יש זקן. אבל הסיפור של אדוארד ברנייז הוא סיפור מאוד מעניין. הוא קרה קצת אחרי הסיפור של ג'ק המרטש, אי שם בניו יורק, 1929. בסיפור של אדוארד ברנייז, ארצות הברית נמצאה במין סיטואציה כזאת, שבה אישון היה מקובל בקרב גברים, והיה מאוד לא מקובל בקרב נשים. לא הייתם רואים נשים מהשנות באופן ציבורי. עשו את זה, אבל לא במקום שבו עירו אותם. זה נחשב מאוד לא ראוי ומאוד לא לעניין. עכשיו, אדוארד ברנייז היה ניזון מהמתודולוגיות והטכניקות ותפיסות העולם של הדוד שלו, של פרויד, שדיבר על פסיכואנליזה, על טכניקות של ניתוח העולם הפסיכולוגי של בני האדם. ויום אחד, בעצם אדוארד ברנייז עסק בשיווק ובעולמות עסקיים שכאלה. ויום אחד פנה אל אדוארד ברנייז, הבן אדם שניהל את ארגון הטבק האמריקאי. והפנייה של מנהל האיגוד הטבק האמריקאי לאדוארד ברנייז הייתה שבעצם יש בעיה, כי 50% מהאוכלוסייה האמריקאית לא מנצלת את המוצר המאוד מעניין שהוא רוצה לשווק. הוא פנה לאדוארד ברנייז בשביל למצוא דרך לשפר את ההתנהלות הזאת. ואדוארד ברנייז עשה דבר מעניין, הוא הלך ולמד באופן מאוד מעמיק מה מאפיין את קהל היעד שלו. קהל היעד זה נשים, כשהיעד הוא לגרום להם לעשן. ומה שהוא הלך, מה שהוא עשה זה הלך לעולם הזה של פסיכואנליזה, שהוא עולם פסיכולוגי מאוד מעמיק ומורכב, וכשהוא התייעץ עם מומחים בתחום הזה, שיסמו בעצם את התפיסה של פרויד, של דוד שלו, אגב פרויד באותו זמן היה בחול ולכן הוא לא התייעץ איתו באופן ישיר, והתובנה שסיפרו לו, תמורת הרבה מאוד כסף אגב, אמרה שהסיבה שנשים לא מעשנות זה כי לסיגריה יש דימוי של איבר המין הזכרי, וסיגריה מייצגת כוח זכרי. וההמלצה הקטנה שהוא קיבל זה שאם הוא ימצא דרך לגרום לנשים, מה שנקרא, to challenge את המין הזכרי באמצעות סיגריות, זאת אומרת לעשות שינוי מאוד קטן בתפיסה של מהי סיגריה, במקום להתייחס לזה כאלמנט גברי, להתייחס לזה כאלמנט שמאתגר את את הקהל הגברי, לתת לנשים את הכוח הקטן הזה, אז הוא יצליח לעשות את השינוי הזה. ואדוארד ברנייז, אדם מאוד יצירתי, החליט שהוא לוקח את המשימה הזאת כניסוי, והוא לא פרייר, הוא התארגן ותכנן לקראת אירוע שהיה בניו יורק. בכל שנה יש בניו יורק איזושהי תהלוכה של חג האיסטר, יום האיסטר, וביום הזה יוצאים לרחובות הרבה מאוד אנשים, ויש תהלוכה, התקשורת מסקרת את התהלוכה הזאת. מה שהוא עשה זה שתי פעולות מאוד מעניינות. אחת, זה שהוא סיכם עם אוסף של נשים עשירות ומשפיעות בתעשייה, שברגע מסוים שהוא יגיד להם, הם יצטרכו להוציא סיגריה בהפגנתיות ולעשן אותה. והדבר השני שהוא עשה,
זה הלך לכל אנשי התקשורת, שהוא ידע שבמילא הולכים להיות שם, והוא סיפר להם שיש איזשהו איגוד של נשים שמתכנן לעשות איזושהי תעמולה, וברגע מסוים, הוא קרא לזה בצורה שהוא לא הסביר, להציט את מה שהוא קרא Torches of Freedom. לעשות איזשהו קמפיין לנושא של חופש נשיות. ומה שקרה באותו רגע, זה שכל התקשורת הייתה מוכנה וקשובה לרגע הזה, ובאותו הרגע אותם נשים משפיעות הוציאו את הסיגריה וישנו אותם בפומבי. והדבר הבא שקרה בתעשייה זה שבעצם נשבר הטבו הזה שנקרא נשים מעשנות בציבור, והסמל של אישה מעשנת הפך להיות מנושא בעייתי ולא ראוי לסמל של כוח ושל חוזק נשי. אני חושב שהסמל הזה קיים עד היום. כל הסיפור הזה מתחיל ב-1929, אז אם יש פה מישהי שמעשנת, אז זה הבן אדם להאשים, או להודות לו, לא יודע, כנראה להאשים. אבל מסתבר שבהבנה מספיק טובה של קהל היעד שלכם, אתם תוכלו לעשות שינוי, שהוא שינוי של 50% קהל היעד של מכירת סיגרות בארצות הברית. אני מניח שאנחנו לא יכולים לדמיין מה המשמעות של זה בכסף ב-80 ומשהו שנה שעברו מאז. אז כשאני לוקח את התחום הזה של שינוי התנהגות והולך לעולם של user experience, מסתבר שבעולם הזה אפשר ללמוד ולהעמיק ולהבין איך מייצרים שינוי התנהגות באמצעות מתודולוגיה. והדמות הרביעית שרציתי להכיר לכם זה בחור בשם בי-ג'יי פוג. בי-ג'יי פוג הוא דוקטור בסטנפורד, שטבע מונח שנקרא קפטולוגיה. קפטולוגיה היא בעצם השילוב בין השפעה ושכנוע, לבין העולם של, של, של מוצרים דיגיטליים ומחשבים. כשלתפיסתו ולעולם שהוא בעצם יצר, ואתם יכולים לראות, הוא ככה היום, זה לא, בחור צעיר ושעשה שינוי מאוד משמעותי בעולם של user experience. בחיבור בהם יש בעצם את הכוח לתת למחשבים ולהתנהלות של יוזר מול מחשבים, לגרום לשינוי התנהגות. היה לי הכבוד ללמוד את המתודולוגיה שלו ממנו באופן אישי בסן פרנסיסקו. אני רוצה לספר לכם עליה בקצרה. אז התפיסה של בי-ג'יי פוג אומרת כזה דבר. בואו ניקח גרף פשוט, ונשים על הציר האנכי שלו את המוטיבציה של הלקוח שלכם לעשות משהו, לעשות את מה שאתם רוצים שהוא יעשה. הסקאלה היא בין מוטיבציה נמוכה למוטיבציה גבוהה. ניקח את ציר ה-X ונשים בו את היכולת או את הקושי בעצם לבצע את הפעולה שאותה אתם רוצים שהלקוח שלכם או הלקוח הפוטנציאלי יבצע. כשהסקאלה פה היא הפוכה, היא מתחילה מקשה עד לקל. ותראו שבעצם מה שמייצג שינוי התנהגות זה הציר העקומה שאתם רואים. כשלתפיסתו של בי-ג'יי פוג, כל מה שתצטרכו לעשות בשביל לייצר שינוי התנהגות זה ליצור טריגר, להפעיל איזושהי פעולה שתגרום לאנשים להיות בסיטואציה שבה הם שוקלים לעשות את השינוי. hot trigger אגב, לעומת cold trigger, זה ההבדל בין, אתן לכם מטאפורה, בין פרסום חוצות שבו אתם רואים, אבל גם אם זה מעניין אתכם אתם לא יכולים לעשות עם זה שום דבר. צריכו להגיע למקום רלוונטי שבו יש את המוצר הזה ואז להחליט אם אתם קונים או לא. לעומת hot trigger, hot trigger מדבר על זה שיש לידכם למשל דוכן נקניקיות או דוכן פלאפל. הטריגר שם, אם תחליטו, יש לי דרך מיידית להביא לכם את המוצר. והדגש הראשון שאני רוצה שאנשי המרקטינג ייקחו, זה שאנחנו צריכים תמיד להמיר את ה-cold trigger שלנו ב-hot trigger. זה אומר שאם יש לנו סיטואציה שבה יש קהל ואפשר להציע את המוצר, אל תדברו על המוצר, אלא תיתנו ליוזרים שלכם את האופציה להרגיש את המוצר ולקבל את ההחלטה במקום. אם אני מסתכל על הגרף הזה ועל הסקאלה הזאת, אבל ממיר אותה למונחים שדיברנו עליהם כבר, או לשפה שלי ב-User Experience ולשפה שלכם במרקטינג, אז אני רוצה להחליף את שני הברים האלה לטרמינולוגיה מקבילה. במקום motivation אני רוצה לדבר על value, כי אני יוצא מנקודת הנחה שכשאתם נותנים משהו שיש לו ערך, יש לי באופן טבעי מוטיבציה לרצות אותו. עולם השיווק קוראים לזה USP, Unique Selling Proposition, איזשהו מוצר ייחודי שאתם מציעים, והייחוד שלו כנראה ייתן את ה-value, אם אתם מבינים נכון את קהל היד שלכם. והסקאלה השנייה, אני לוקח אותה מעולם ה-user experience.
ואני אומר שמאחר ואנחנו מדברים על שיווק דיגיטלי, אז אני רוצה שכשאני אבוא ויהיה מאוד מעוניין לבצע את הקונברז'ן, לבצע את הרכישה של המוצר, אני בעיקר רוצה שלא תפריעו לי. לזה קוראים יוזביליטי. אני רוצה שהטופס שאתם מתכננים, או הפעולות שאתם שמים בפני, יהיו בהם כמה שפחות מחסומים, כדי למנוע ממני לעשות את השינוי התנהגות הזה. והמונח השלישי שאני משנה, זה במקום לומר טריגר, או hot trigger, אני מחליף אותו במונח שכולם, כולכם מכירים, שנקרא call to action. הנוסחה הזאת בעצם אומרת, שבמקום שבו יש ערך רלוונטי למשתמש, לא קשה להשיג אותו ברמת היוזביליטי, ואתם קוראים לפעולה, צריך להיות לכם סיכוי מאוד טוב להמיר את היוזר שלכם, להפוך אותו, את הלקוח שלכם, לקונה או לכל דבר שתרצו שהוא יהיה. עכשיו, את כל הסיפור הזה צריך להכניס לקונטקסט, ולכן שני דברים שחסרים פה זה קודם כל להבין מי הקהל שלכם, כי ה-value הזה וה-unique selling proposition השתנו בהתאם למי הקהל. והדבר השני שאתם צריכים להוסיף זה את עניין ה-where, את עניין הקונטקסט. איפה הבן אדם הזה נמצא? מה יש סביבו? איזה אינטראקציה יש כרגע כדי להבין מה זה ה-call to action הזה ואיך הופכים את ה-call to action ל-hot trigger, למשהו שאפשר להפוך אותו למעשי באותה נקודה. אז את ה-who בעצם כיסינו, כי ה-who זה ניתוח קהל היד שעשינו קודם, ואני מניח שכבר עשיתם אותו ואתם חכמים ויודעים בדיוק מה מאפיין את הקהל שלכם. את המתודולוגיה של שכנוע אנחנו רואים מולנו, עוד מעט נבחן אותה בכמה case studies. והדבר האחרון שאני רוצה לתת לכם, שמגיע מעולם ה-user experience, זה את העיסוק בשאלה where. עכשיו, אני חייב לומר לכם שאת הפרק השלישי שאני רוצה לפתוח, אני רוצה שהוא יעסוק בצורך שלנו להבין את הקונטקסט. וכשאני התחלתי לעסוק ב-user experience בצורה פורמלית או לא פורמלית בתחילת הדרך, ובהרבה מאוד שנים שאחרי, כל עולמות התוכן הדיגיטליים שהתעסקתי בהם היו מערכות מידע או אינטרנט, שבהם הקונטקסט, הסיטואציה שבה היוזר נמצא, היה מאוד מאוד ברור. בכל המקרים האלה, היוזר היה במקום כנראה סגור, מול מחשב נייח, או נייד במצב נייח. בדרך כלל יושב כששתי הידיים שלו על מקלדת, או לצד מקלדת ועכבר, יש מולו שולחן, יש תנאי תאורה מאוד נוחים, והוא במצב סטטי. זה אומר שאף פעם לא התעסקתי בקונטקסט, זה אף פעם לא עניין אותי וזה אף פעם לא היה נושא שהעמקתי את השאלה בו. עכשיו, כולנו יודעים שהסיפור הזה של יוזר יושב מול המחשב שלו בעולם הדיגיטלי הוא מזמן old news. הסיפור של שנת 2013 וכבר כמה שנים טובות שכולנו מכירים, מדבר על זה שהעולם הדיגיטלי נמצא בתנועה, נמצא איתנו כל הזמן, הוא פה איתכם ואיתי. הוא הולך איתנו לכל מקום, הוא נראה בצורות מאוד מאוד שונות. ואחד השחקנים המשמעותיים ביותר בעולם ה-user experience, שדורש מאיתנו להעמיק בו ולדעת אותו כדי להיות אנשי user experience טובים, זה להבין את המשמעויות של קונטקסט. אני רוצה לתת לכם מעולם ה-user experience כמה עקרונות, אבל בשביל להמחיש לכם מה זה קונטקסט, אני רוצה שתסתכלו שנייה על התמונה של הבחורה הזאת, קוראים לה ליסה, היא בת 16 והיא עכשיו לומדת לבחינה. עכשיו, אני מניח שלחלקכם יש משפחה, ילדים, חברים וכאלה בגילאים האלה, אבל תשימו לב איך נראית רמת הקשב בעידן שבו אנחנו נמצאים. אם תשימו לב לפרטים, אז היא מדברת בטלפון עם חברה, כנראה גם על לימודים, בוודאי לא רק. יש לה אוזנייה, כי היא מקשיבה לאייפוד שלה תוך כדי. היא מתעדכנת בטלוויזיה ומעבירה ערוצים, כי יש בדיוק כמה דברים שאי אפשר להפסיד, עם כל הכבוד לבחינה. יש מול הלפטופ, הוא לא בהכרח מפוקס בלימודים ובוויקיפדיה או במה שהיום משתמשים בו בשביל ללמוד, אין לי מושג. הוא בוודאות פועל במקביל לטוויטר, פייסבוק ועוד כל מיני דברים אחרים שקצת יותר חשובים. ויש שם את הספרים מצד ימין וגם את האוכל מצד שמאל. וזאת סביבה שאני חושב שכולנו צריכים להבין, כי היא לא חדשות, זה המציאות שאנחנו כבר נמצאים בה. אני חושב שכולנו קצת מתעכבים בלהתאים את עצמנו אליה. וכשאני בא ומתעסק בקונטקסט בעולם ה-user experience, אז יש שישה עקרונות שבעצם עוזרים לי להבין טוב יותר ולשאול את השאלות הנכונות שעזרו לי להבין קונטקסט. השאלה הראשונה היא איפה המשתמש שלי נמצא. לא רק איפה פיזית הוא נמצא, כרגע אתם נמצאים בפאב בסיטואציה מאוד ספציפית, אתם יושבים ומקשיבים.
אלא גם איפה זה נמצא תוך כדי הידיעה שיש לכם GPS במכשיר, ואני יכול לחבר לכם מידע שאני יודע בפן הגיאוגרפי. זה חיבור שאפשר לעשות איתו הרבה מאוד דברים. שאלה שנייה זה מה אתם עושים כרגע. אז גם מה שקורה לכם עכשיו זה סיטואציה מאוד מאוד ספציפית. אתם קשובים ויושבים ומפוקסים במצגת ובהרצאה. אבל היוזר הסטנדרטי שלכם עושה בדרך כלל הרבה מאוד דברים תוך כדי שהוא מייצר אינטראקציה עם המוצר שלכם, עם העולם הדיגיטלי שלכם. זה אומר שאם אנחנו קמים בבוקר ועושים מרקטינג למוצר שלנו ואנחנו מניחים שכולם מפוקסים בסיפור שלנו, אז את המסר השיווקי שלכם, היוזר או הלקוח שלכם הולך לקבל תוך כדי זה שהוא עושה הרבה מאוד דברים אחרים. ולכן זה מחייב אתכם להבין בדיוק מה אתם אומרים, להיות מאוד מפוקסים ולדעת מה בדיוק אתם רוצים להציע לאיזה קהל יד, כי רוב הסיכויים שלא תעברו במסננת המאוד מורכבת ברמת הקשב והקשיי ריכוז וקוגניציה שיש בעידן שאנחנו נמצאים בו היום. השאלה השלישית זה באיזה דיווייס הוא משתמש? כשמאוד מעניין להסתכל על מחקרים ועל סטטיסטיקות בעניין, ולהבין למשל סיפורים שאנשי מרקטינג לא מבינים מספיק, והם שכשאני מניח שהוא בסביבה ניידת, וזה אומר שהוא משתמש במכשיר הנייד שלו, הוא לא נמצא בסביבה נייחת שיש לו לפטופ. ואנחנו יודעים היום לומר שבו זמנית כשאני נמצא בסלון, אני מחזיק את הטאבלט שלי, אני מניח לידי את הסמארטפון שלי, ואני צופה בטלוויזיה. כל הדברים האלה קורים בו זמנית, מה שנותן לנו הרבה מאוד רעיונות, מה אפשר לעשות עם החיבור ביניהם. זה אומר שכשאנשי מרקטינג אומרים שהם צריכים לעשות את הגרסת מובייל של האתר, אז במקום לבוא ולהעתיק את מה שיש באתר ולנסות לדחוס את זה למסך קטן, אנחנו צריכים להבין שהסיפור שונה לגמרי. הסמארטפון שלנו אפקטיבי בעיקר כשאנחנו בתנועה תוך כדי פעולות אחרות. דוגמה מצוינת למרקטינג היא שהמיילים שלכם, בתנאים הנוחים שבהם אני מגיע למשרד, יושב מול האינבוקס שלי וקורא מיילים כמו שצריך, לא יקרו, כי אני עכשיו צריך להיות פונקציונלי ומעשי ואפקטיבי בדברים שבהם אני עובד. ולכן אני אזהה את המיילים שלכם ואני אסנן אותם. אבל מה שיקרה 5 דקות אחרי זה, זה שאני אלך לשירותים, כולנו הולכים לשירותים עם המכשיר הנייד שלנו, ואם אנחנו צריכים לבלות שם קצת יותר זמן, אנחנו גם נוציא אותו, ואז נבוא לאינבוקס שלנו. עכשיו, מה שיקרה זה שאת המיילים החשובים כבר קראנו, אבל יש זמן פנוי. ולכן אנחנו נתחיל לקרוא את המיילים הפחות חשובים, שהם הדברים שאתם רוצים לקדם. זה אומר שלמשל, מיילים שיווקיים נפתחים באחוזים מאוד גבוהים בזמן הפנוי שלי. הזמן הפנוי שלי הזה שאני בשירותים, בתור לרופא, בתור ל... עם העגלה בסופרמרקט ובכל מיני סיטואציות מאוד מאוד ספציפיות. זה אומר שאם חשבתם שלהתאים את הפורמט של המייל השיווקי שלכם לגרסת מובייל זה nice to have, אז תניחו שבהזדמנות הבאמת טובה שהייתה לכם פספסתם, כי אם אני אפתח את האימייל והוא לא יהיה קרי תוך כמה שברירי שנייה, אני אסגור אותו ויעבור לפרסום או למידע הבא שמישהו אחר נותן לי, ואם הפרסום הזה כן יהיה אפקטיבי ויותאם לפורמט, אז אני אצרוך את התוכן הזה במקום שבו אני קשוב לחלוטין. קשוב לחלוטין זה אומר שאני יושב, אני בכוונה לוקח את הסיטואציה של שירותים מעבר לזה שהיא מאוד ויזואלית גם בלי לראות אותה. אפשר, כל החושים עובדים בסיפור הזה. אבל היא מאוד טובה כי קונטקסט מאוד מאוד חזק. אני מבין שהיוזר מפוקס כולו בחדר מאוד סגור. אין שם את כל ההפרעות והסחות הדעת שיש בכל מקום אחר. הוא מפוקס עם שתי העיניים שלו, הוא יושב בצורה סטטית ומפוקסת, ואם יש לי מסר להעביר לו, אז מאוד קל לו לקבל את זה. אם אני חוזר למודל של בי-ג'יי פוג, אז אם יש לכם value, מבחן הכניסה שלכם הוא מושלם. ואם לא עשיתם את ה-usability, זאת אומרת, לא התאמתם את המסך שלכם לפורמט, או למדיה, אז איבדתם הזדמנות מאוד יקרה וחבל. שאלה נוספת זה איזה מידע זמין לו? זה מידע שמאוד מעניין אותי בהקשר של אפליקציות, כי אם אני רוצה להעביר לכם מסרים, אבל אני גם יודע שאני מחובר לאקאונט שלכם בפייסבוק, ואני יודע גם מי החברים שלכם, אז אני יכול להשתמש בטכניקות כמו social proof, ולראות מה החברים שלכם חושבים על המוצר, יודעים על המוצר, או להראות לכם את הפרצופים שלהם בקונטקסט של המוצר שלי. כוח מאוד חזק. שאלה נוספת זה איפה אתם נמצאים מבחינת סביבה.
כי עכשיו למשל אתם בסביבה אופטימלית לאפליקציית סמארטפון, כי יש פה תנאי תאורה חשוכים, והמסך שלכם יאיר בצורה מאוד אפקטיבית ונוחה כדי שאני אוכל להעביר לכם מסרים, אבל אם אתם נמצאים בחוץ, ויש שמש ואתם בתנועה, ואת ה-call to action שלי אני שם בטופס במקום קטן יחסית ובקונטרסט גרוע, וזה שיקול לכאורה שלא מעניין את האיש מרקטינג, הוא מעניין את הגרפיק דיזיינר. אבל אם הסיפור הזה לא עובד, אז במבחן היוזביליטי אתם יוצרים קושי. וראינו במודל של בי-ג'יי פוג שקושי הוא אחד המחסומים שיגרום לכם לא לגרום לשינוי שרציתם להשיג. המבחן השישי של קונטקסט הוא ה-state of mind של היוזר. ופה חשוב להבין שכשאני נכנס למשרד, מתיישב בדסקטופ שלי ועובד, אני נורא נורא איש עסקים ואיש רציני, ותסתכלו על הפרצוף שלי, תסתכלו מה אני לובש. אבל בשנייה שאתם נכנסים הביתה, זורקים את התיק ומעיפים את עצמכם על הספה מול הטלוויזיה, ואתם אותו בן אדם, אתם עוברים ל-state of mind מאוד מאוד שונה. ואם ברגע הזה אני לצורך העניין אקח את הטאבלט, ואז אני אציג לכם מוצר או צורת התקשרות, דיברנו על communication, ואני אציג את ה-value בצורה נורא רצינית ופורמלית, אז אוטומטית לא יבוא לכם. למה? כי סיימתם את יום העבודה שלכם. ואם אני אהיה כחול קורפורט ויראה נורא נורא פורמלי, אז יהיה לכם מאוד קל בסיטואציה הזאת לדפדף הלאה. ואם אני אהיה נורא fun oriented ואני אכוון לזמן הפנוי שלכם, כי זה המסר שלי וזה ה-value שאני רוצה להעביר וזה הקונטקסט שבו אני רוצה להעביר את המסר, ואני אעביר לכם את המסרים שלי בצורה שתסתדר ותשתלב בקונטקסט הזה של ספה, משפחה ולשבת מול הטלוויזיה, אז המסר שלכם הרבה יותר יתאים לסיפור ויש לו הרבה יותר סיכוי לעבור. State of mind זה אחת מצורות ההסתכלות הכי אינטליגנטיות ומתקדמות שהיום גם עולם ה-user experience וגם עולם המרקטינג משתמש. זה אומר שהמותג שלכם צריך להיראות ולהרגיש מצד אחד אותו מותג, מצד שני להתאים את עצמו קצת במראה, בשפה ובהתנהגות, לקונטקסט שבו אני פוגש את המוצר, וזה בעיקר מחייב אתכם לשאול את השאלות האלה. מתי אני רוצה להיות, איך אני רוצה להיות, באיזה דיווייס אני רוצה להיות. וכשתערבבו את כל השאלות האלה ותגייסו להם תשובות, אתם תגלו שאתם עושים עבודת שיווק הרבה יותר מפוקסת והרבה יותר טובה. אם נוסיף לזה את הסיפור של היוזר, ואת הטכניקה שבה אתם מבצעים שינוי ותערבבו את כולם ביחד, וזה יהיה חומר הגלם שלכם לתכנן את מסע השיווק שלכם, אז אתם תראו שיש לכם כוח חזק הרבה יותר לייצר הצלחה ואפקטיביות שיווקית. עכשיו אני רוצה לסיים בכמה דוגמאות. אני רוצה להראות לכם מה שאני קורא successful meeting points. כשmeeting point בשלושת הדוגמאות שאני אראה לכם, זה גם user experience וגם marketing במפגש משותף מאוד מעניין. המוצר הראשון שאני מאוד אוהב להראות ולדבר עליו, הוא מוצר שנקרא IBG Star. אני מקווה שאף אחד מכם לא סובל מסכרת ולכן אתם לא מכירים. אם אתם מכירים אז אני מאחל לכם בריאות. המוצר IBG Star עשה את אחד ועוד אחד המבריק ביותר שפגשתי בעולם הסמארטפונים. מסתבר בפן ההתנהגותי של יוזרים, שאתם לעולם לא תצאו מהבית בלי הסמארטפון שלכם. אתם כולכם יודעים את זה, אתם מכירים איך מרגישה הסיטואציה שבה אתם אופליין, או כשנגמרה הסוללה, או כשחלילה השארתם את המכשיר שלכם, או מישהו אחר לקח לכם. אני אגב לעולם לא אקח ממישהו אחר סמארטפון, זה נראה קצת כמו להחליף תחתונים או משהו כזה, עם מישהו אחר, זה כאילו לא נוגעים, זה שלך. אגב זה הגיוני כי הוא לקח את זה לשירותים. אבל מסתבר, סטטיסטית, שאנשים שסובלים מסכרת לפעמים שוכחים את המכשיר הזה שבאמצעותו מודדים האם רמת הסוכר שלהם קריטית כרגע. כמובן שהסיכון בלשכוח את הנייד הוא הרבה יותר קריטי, כי אני עלול להפסיד שיחה. הסיכון בלשכוח את המכשיר המדידה של הסכרת הוא קצת פחות משמעותי, אני יכול למות, אבל אני לא אצא עם המכשיר, בלי המכשיר הנייד מהבית, לעומת מכשיר מדידת הסכרת. והחברה הזאת עשתה חיבור מאוד אינטליגנטי, פיתחה רכיב שמתחבר באופן טבעי לסמארטפון, הוא מכיל איזשהו אמצעי שבאמצעותו אני דוקר את האצבע ומוציא את הדגימת דם. האמצעי הזה בעצם מעביר את הנתונים לתוך הרכיב שמבצע את הפעולה הכימית שמפענחת את הנתונים של הדם. המידע הזה עובר אל תוך הסמארטפון לאפליקציה היהודית שתפקידה
להציג לי את האינפורמציה לרמת הסוכר בדם שלי. עכשיו, המוצר הזה נערז באמצעות עטיפה אחת, אתם מכירים את העטיפות לסמארטפונים, והפך ליחידה אחת. מה שמעניין באחד ועוד אחד המבריק הזה שנולד בהבנה טובה של התנהגות בני האדם, הוא שהאינטרס הפך להיות בכלל אינטרס לא של האנשים שסובלים מסכרת, אלא של חברות הביטוח, שהם אלה שמפצות על זה שאנשים שכחו את המכשיר שלהם בבית. ולכן האינטרס של חברות הביטוח הוא מספיק גדול בשביל שהם יהיו הרכשות של המוצר הזה. אתם יכולים להבין את המשמעות הכלכלית של הסיפור הזה. עכשיו, אם אני בוחן את הסיפור הזה בעיניים של המודל של בי-ג'יי פוג, ומנסה למקם את הנקודה הזאת של המעבר, אז אפשר לראות שמבחינת value, יש פה ערך עצום של הבריאות שלי, זה בערך הדבר היקר ביותר לכולנו, או אחד אחרי הסמארטפון. מבחינת usability, ברגע שיש לכם את הרכיב הזה והוא מחובר למכשיר, אתם לא צריכים לשנות שום דבר בחיים שלכם, ולכן אני מנסה להבין איפה הצירים האלה מתנגשים, אז זה במקום הקל ביותר, זה במקום שבו יש לי מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה ומאוד קל לי לעשות את השינוי הזה. ולכן השינוי התנהגות מובטח. בואו נסתכל על סיפור אחר. אני מניח שחלקכם ראיתם את הסרט המרתק של חברת טסקו, שהיום נקראת הום פלאס, שעשתה איזשהו ניסוי בקוריאה. היא פתחה בעצם ברכבת תחתית של קוריאה, סופרמרקט וירטואלי. עכשיו, במקום להעביר את הסופרמרקט הווירטואלי למודל של מסכים ומשהו כזה ממוחשב, הם פשוט הדביקו על הקירות תמונות זהות לאיך שנראה סופרמרקט, ואפשרו לאנשים שמחכים לרכבת שתגיע להשתמש בסמארטפון שלהם, לסרוק את ה-QR קוד שמופיע ליד כל אחד מהמוצרים, ובעצם לאסוף את עגלת הקניות שלהם בזמן הפנוי שבו הם מחכים לרכבת. עכשיו, המודל הזה נולד בניתוח מאוד מאוד מעניין ברמה העסקית. ההנחה הראשונה שהנחתה את המוצר הזה והחשיבה עליו, זה שחברת הום פלאס הייתה שנייה בשוק, והחיסרון שלה זה שהיה לה הרבה פחות מרכזי מחירות מהחברה המובילה בשוק הקוריאני. והנתון השני הסטטיסטי המעניין בסיפור הזה, זה שמישהו פה עשה את העבודה שלו בלימוד של מאפייני קהל היעד שלו. מסתבר שהעם הקוריאני הוא העם שעובד הכי הרבה שעות בעולם. יש להם הכי פחות פנאי לבצע את הקניות, ולכן זה העם שבו יש את המוטיבציה הגבוהה ביותר להיפטר מהמשימה שנקראת קניות בסופרמרקט בדרך הקלה ביותר, בלי ללכת לסופרמרקט. אז אם אני בוחן את הפתרון הגאוני הזה, אגב, הוא גאוני גם בפורמט שבו לא שינו את הדרך הסטנדרטית שבה אני צורך. לא הפכו את המוצרים לגרסה דיגיטלית בסמארטפון, אלא הציגו אותם בפורמט שבו אני רגיל, והשתמשו בסמארטפון פשוט בשביל לבצע פעולה מקבילה כמעט פיזית, ללקחת את המוצר ולשים אותו בעגלה. אז אם אני בוחן את המודל הזה בעיניים של התפיסה של בי-ג'יי פוג, אז אפשר לראות שמבחינת value, אני חוסך לכם זמן מאוד יקר בזמן פנוי, שהוא הזמן שבו אתם מחכים לרכבת. אגב, גם אם תבוא רכבת ותאחרו אותה ותעלו על הבאה, זה עדיין היה שווה הרבה יותר מהזמן שהייתם צריכים ללכת אחר כך לסופרמרקט, לחנות, להיכנס לסופרמרקט, לחזור וכולי. המוצרים הגיעו אליכם הביתה יחד איתכם. מבחינת שמישות, השימוש בסמארטפון הוא מאוד מאוד נוח, כמובן שאפשרו ויירלס בסביבות האלה והכל עבד כמו שצריך. והסיפור העסקי מסתיים בזה שהם העלו באותה תקופה של הניסוי את המחירות שלהם ואת ההרשמה לאתר ב-150%. הוגדר כהצלחה, הם לא, למיטב ידיעתי, לא ממשו את זה בצורה פורמלית כאתרי קניות עדיין, אבל הניסוי הזה לחלוטין הוכיח שינוי התנהגות של אנשים במקום שהיה מאוד מאוד נוח. אם אני מנסה למקם את המקום של היוזרים בצירים של בי-ג'יי פוג, אז גם כאן הוואליו מאוד גדול, והיוזביליטי, הקושי בעצם לקבל את הוואליו, הוא מאוד מאוד קטן, כי אני במילא נמצא שם ונורא קל להרים את הסמארטפון ולצלם. הדוגמה השלישית והאחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, ואני חושב שהיא דוגמת המופת המבריקה ביותר שאני פגשתי בעולם של תקשורת ובעולם הדיגיטלי של העידן שלנו, זה אפליקציה שנקראת נייקי פלאס, שמה שהיא עשתה זה אחד ועוד אחד מאוד חכם. היא בעצם לקחה אנשים שאוהבים ספורט, אוהבים לרוץ, ואפשרה להם פונקציונליות מאוד בסיסית, כמו למשל לקחת את הסמארטפון ולתעד את מסלול הריצה שלכם, למדוד זמן, היא עוזרת לכם להתעורר בשעה הנכונה
כדי לרוץ כל יום. ולמי שמתעמל ורץ יודע שיש משברים מאוד קשים של הרצון לקום בבוקר לרוץ לעומת הרצון להמשיך לישון, של מוטיבציה. נייקי ברמה המיתוגית שלה מאוד רוצה לגרום לאנשים מוטיבציה בכל הפעילות הגופנית, זה כל מה שמייצג את הפעילות השיווקית שלהם. והאפליקציה של נייקי פלאס בעצם עשתה אחד ועוד אחד מבריק, שבו כשאתם יוצאים לרוץ, עשו אחד ועוד אחד מאוד פשוט, ובדקו, האם כשאתם רצים, יש איזשהו שינוי בריצה שלכם. אתם רצים למרחק יותר ארוך, אתם משפרים את המהירות, אתם מגיעים למקום שלא הייתם בו. כל אחד מהסיפורים האלה הוא טריגר מספיק טוב בשביל לעשות בשמכם פוסט בפייסבוק לוול שלכם, ואז ברגע שאנשים יראו את הפרסום הזה על הוול, הם יעשו לכם לייק ויעודדו אתכם. עכשיו, אחד הדברים החזקים ביותר לייצר מוטיבציה של אנשים בספורט, זה ליצור עידוד. ולכן מה שנייק עשו, זה דאגו שכל פעם שמישהו עושה לייק לפוסט הזה שנוצר אוטומטית עבורכם בדף שלכם בוול, אז אתם תשמעו באוזניות מחיאות כפיים. וכשמישהו רץ לבד ופתאום כל החברים שלו מהפייסבוק מוחאים לו כפיים, הוא רץ טוב יותר, וזה לא משנה האם הם וירטואלים או לא וירטואלים, וזה אחד ועוד אחד שמעביר מסר בצורה מאוד חזקה ומאוד מכונה, הוא משתמש בטכנולוגיה בצורה מבריקה, בנושא של סושיאל מדיה, ובעיקר מייצר value רגשי מאוד חזק ליוזר. אז אם אני מסתכל גם בהקשר הזה על המודל של BJ Fog, מאוד קל, פשוט צריך להפעיל את האפליקציה כשיוצאים לרוץ, הvalue מאוד מאוד חזק, כי מאוד מאוד כיף לקבל את הערך הזה, ולכאורה זה לא עולה כסף בסיפור הזה, כי זאת אפליקציה חינמית שתפקידה לשפר את השיווק והמיתוג. אז לפני שאני מסיים, ונכנסים לפה כל מיני אנשים שרצו לבוא לפאב ולא להרצאות, ממש ממש לפני שבאתי, ורציתי לשים פה את שקף הפתיחה, שאלתי את עצמי שאלה. שאלתי את עצמי האם זה יהיה הגיוני שאני אסיים את המצגת לי עכשיו. וכשהסתכלתי על השקפים שלי בשביל לבדוק שהכל בסדר, אז שמתי לב שבעצם בסיטואציה שנמצאת פה עכשיו, יש קהל יעד, אני יודע בגדול מי אתם. מבחינת קונטקסט אתם במקום סגור, גם אם תחליטו כולכם עכשיו לצאת ברגע אחד, יהיה לכם מאוד קשה, אתם תעמדו בתור. כולכם מסתכלים עליי כרגע, יש חושך, אין הרבה מאוד הסחות דעת, ולכן כל מה שאני צריך זה למצוא משהו אחד שייתן לכם ערך, לבצע קריאה לפעולה, ואם היא תהיה פשוטה מספיק, אז יש סיכוי שאני אוביל לשינוי התנהגות. והניסוי הקטן שרציתי לעשות, זה לספר לכם שכתבתי ספר. עכשיו, תמיד יש את הקטע הזה שמישהו אומר שהוא כתב ספר, וזה, אני אגב קראתי אותו והוא ספר מעולה, אבל די טריוויאלי, אז השתמשתי בכלים של מרקטינג, מה שנקרא social proof, הבאתי ציטוט. אז יש פידבקים לא רעים. ובשביל לסיים ברוח הדברים ולהוכיח לכם שאני עומד מאחורי התפיסה שלי, אז רציתי לומר לכם שאם אני מנסה לחשוב על value עבורכם, אז אני רוצה לתת לכם גישה למצגת הזאת, עוד היום. אני רוצה להעביר לכם את האי-בוק שאנחנו כותבים בנושא של איך עושים פרסונה פרופיילינג, ניתוח קהל יעד של המותג של פרסונה ויל, ברגע שהוא יצא לאור, שזה עוד בשאיפה זמן קצר מאוד. ואני רוצה לשלוח לכם קופון שייתן לכם 21% הנחה על הספר, במידה ותחליטו שהוא מעניין אתכם. והקריאה לפעולה הוא שכל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח מייל לטל את UXV-COL, ואם זאת קריאה לפעולה קלה מספיק, אז ניפגש באימייל אחר כך, ואני אוכל גם לספר לכם מה היו התוצאות של הניסוי, אם זה עבד או לא, ולהדכן את BJ Fog. ואם אני מסכם, אז אני רוצה גם להודות לכם על הקשב והזמן, וגם לקוות שיוזר אקספיריינס יהפוך אתכם לאנשי מרקטינג טובים יותר, ואני מקווה לפגוש אתכם, לראות מה שאתם עושים, ולשים את התוצרים שלכם בקייס סטאדיז שלי בהרצאות. זהו, אז תודה רבה.